יש מצווה לקיים את התורה. אתם יודעים מה אומר הגר"א? תשמעו מה אומר הגאון מווילנה. הגמרא אומרת, מסכת ברכות, על הפסוק, יגיע כפיך כי תאכל אשריך ותבלך. יפה. יגיע כפיך כי תאכל, אומר דוד המלך, אשריך ותבלך. אומרת הגמרא, מה זה יגיע כפיך כי תאכל? גדול הנאמר בנהנה מיגיע כפיו, יותר בנאמר מירא שמיים. שבו כתוב אשריך וטוב לך, יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. ואילו בירא שמיים כתוב אשרי האיש. אשרי, רק אשרי. אין וטוב לך. גדול הנאמר בנהנה מיגיע כפיו יותר מירא שמיים. שואל הגאון מווילנה, מה זה נהנה מיגיע כפיו יותר מירא שמיים? מי זה הנהנה מיגיע כפיו? אומר הגר"א, תקשיבו טוב רבותיי, הירא שמיים זה שלומד את הגמרא. הוא לומד את הגמרא? ודאי שאין, שאף אחד לא יתבלבל. אין יותר גדול ממי שעוסק בתורה. מילה אחת שלה שווה את כל המצוות. את כל העולם כולו. מילה אחת. אומר הגר"א, כן. אבל יש אחד שלומד. אומר הגר"א, יש אחד למד. עכשיו, אם משהו למד, הוא יוצא לשוק העבודה. אומר הגר"א, למשל, אדם לומד עכשיו הלכות, מידות ומשקלות. אתם יודעים מה זה מידות ומשקלות? יש מידה ויש משקל. מידה, יש מידת הלח ויש מידת היבש. מידת הלח, מודדים, שמים שמן, יש שנתות, מה שנקרא הקווים האלה, כמו בבקבוק של התינוקות, שאני לפי זה יודע כמה אני אמור לתת. הוא ביקש ממני ליטר, אני מודד לו ליטר, מוזג לכוס שלו, לתוך הזה שלו. זה נקרא מידות. ויש משקלות. מה זה משקלות? אין צדק ואיפה צדק תהיה לך. במידה, במשקל ובמסורה. רבותיי, אומר הגאון מווילנה, עכשיו תבין טוב. גדול הנאמר בנהנה מיגיע כפיו. מה זה? אומר הגר"א, הוא גם למד את הגמרא, והוא עכשיו הולך ועושה את מה שהוא למד. הוא למד את ההלכה, הוא עושה את מה שהוא למד. הוא מקיים את מה שהוא למד במידה, במשקל, במסורה. הוא נזהר מגזל. הוא מקיים את הגמרא, אומר הגר"א, תראה מה ההבדל ביניהם. זה לומד את הגמרא תיאורטית, וזה כבר מקיים את מה שכתוב בגמרא. הוא אומר, תגיד לי מי יותר גדול, זה או זה? אומר, גדול הנאמר בנהנים יגיע כפיו, אומר הגר"א, יותר מירא שמיים. ירא שמיים לומד את הסוגיה, תעלה עליו הכתוב. זה לא צריך לעלות עליו, הוא עושה את זה בפועל. אתם מבינים מה שזה? זאת אומרת, רבותיי, שלפעמים אדם חושב שהוא יותר חכם מהמציאות.